דניאל גולברי. לעילוי נשמת עדי כהן, דניאל גולברי, רביטל בן לולו, זאב אופגנג. אליס אופגנג. אליס אופגנג. והצלחת ואחדות עם ישראל ולבת ישראל. בעזרת השם, נלמד היום קטע מהסיפורי מעשיות שסיפר רבנו, שידוע שהסיפורי מעשיות של רבנו זה דרך, בדרך של רמז, משל וסוד, רבנו גילה תורה מאוד גבוהה. בליקוטי מוהר"ן, בתורה סמך, רבנו מסביר את היסוד של הסיפורי מעשיות, ורבנו שם אומר למעשה דבר שהוא קצת לא מובן מאליו, אפילו קצת מפתיע. שם רבנו שואל, איך עוזרים, תודה, איך עוזרים למי שנפל מכל ה-70 פנים של התורה? בפשטות, מה הכוונה נפל מכל ה-70 פנים של התורה? שזה נקרא הסתרה שבתוך הסתרה, שאדם כבר לא יודע כלום, הוא כבר לא יודע שהוא בתוך הסתרה. וברגע שאדם כבר לא יודע בתוך הסתרה, אז למעשה, זה לא שהוא לא מאמין שיש תכלית לבריאה, הוא מאמין שיש תכלית לבריאה, אבל התכלית של הבריאה, שהקבוצת כדורגל שלו תנצח. אפשרות אחת, אפשרות נוספת, שכמו שאמר לי זה פעם איזה יהודי בארצות הברית, שהתכלית של החיים זה שיהיה לו מיליון דולר בעובר ובשב, לא בפקדונות ובנדלן, כלומר רק בעובר ובשב, ככה הוא אמר לי, זה ההגדרה של לחיות. אז זה נקרא שנפל מכל ה-70 פנים של התורה, שאדם נפל לכאלה דמיונות שבכלל שכח מכל המציאות. ובדור שלנו אנחנו יודעים שברוך השם עכשיו זה כבר מתחיל להשתנות, אבל לפני 30-40 שנה זה בין 70-80% מעם ישראל, על כל פנים במדינה, לא ידעו כלום, כמו שאנחנו יודעים. אני זוכר לפני 30-35 שנה היה, שאלו בחורי תיכון בתל אביב, באזור המרכז, שאלו אותם סקר, אז אחד השאלות הייתה, מה זה שולחן ערוך? אז בערך 75% ענו שזה מסעדה יוקרתית בתל אביב, שולחן ערוך. אז זה נקרא שאדם נפל מכל ה-70 פנים של התורה, הוא כבר לא יודע. עכשיו רבנו שואל שאלה, אומר, איך מעוררים אדם מהשינה כשהוא נפל מכל ה-70 פנים של התורה? אם אדם נפל רק מחלק מהפנים של התורה, פירוש הדבר הוא בירידה, אבל הוא יודע שיש את הקדוש ברוך הוא, הוא מאמין בשם, בתורה, אז רבנו אומר, אז מחזקים אותו, אפשר, יש דרך לעורר אותו, אבל מי שנפל מכל ה-70 פנים של התורה, שעכשיו הוא לא יודע כלום, איך מעוררים אותו מהשינה שלו? ורבנו אומר דבר מאוד מאוד מפתיע, בעזרת השם בהמשך גם נראה קצת את עומקם של הדברים, רבנו אומר שם דבר מאוד מפתיע, ככל שאדם יותר ירד ויותר נפל והתרחק מהאמת שנמצא בשינה של העולם הזה, אז אומר רבנו צריך לגלות לו תורה יותר ויותר גבוהה, וככל שיגלו לו תורה יותר גבוהה אז אפשר לראות אותו מהשינה. רבנו מסביר גם איזה תורה, תורה עתיקה סתימה. מה זה תורה עתיקה סתימה? שאנחנו מקווים שיש לנו בדור מניין, מניין וחצי, שיבינו בכלל על מה מדובר, שיבינו את המושגים בכלל. אז לכאורה זה קושייה גדולה מאוד. אדם שלא יודע מה זה שולחן ערוך ולא יודע מה זה קריאת שמע, כדי לעורר אותו מהשינה צריך לגלות לו את התורה הכי גבוהה, שגם אם יגידו לנו, גם אם אדם כבר לומד תורה, יגידו לו מושגים מזה, הוא בכלל לא יבין כלום. אז איך יכול להיות כזה דבר שצריך דווקא לגלות לנפילות ולירידות הרחוקות הגדולות ביותר, צריך לגלות את התורה הגבוהה ביותר? זה קושייה שרבנו בעצמו שואל אותה, אומר, זה חייבים לגלות, אבל איך מגלים את זה? איך אפשר לגלות את זה? ואז רבנו אומר סוד, אומר, ואז צריך לגלות לאדם סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. מה זה סיפורי מעשיות? אומר רבנו, סיפורי מעשיות זה תורה עתיקה סתימה, תורה שעתיד משיח צדקנו לגלות לנו. אבל איך נגלה אותה? איך הצדיקים ידברו מהתורה הזאת? אומר רבנו, ילבישו אותה בתחפושת. צריך לעשות תחפושת לתורה הזאת. והתחפושת, המלבושים של התורה הזאת, זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. לכן, רבנו כשהתחיל לספר את הסיפורי מעשיות, הוא אמר, עכשיו אפשר לעורר מהשינה את הכי רחוקים. עצם העובדה שיש בעולם את הסיפורי מעשיות ומדברים מהסיפורי מעשיות, זה כבר יפעל את הפעולה שלו,
זה יעורר מהשינה. בהמשך, בעזרת השם, אנחנו נראה איך זה פועל. אז הסיפורים מהסיון משנים קדמוניות, באמת זה תורה מאוד גבוהה, זה סודות שעתיד משיח צדקנו לגלות לנו, והצדיק ילביש את זה בדרך של סיפור. עצם העובדה שאנחנו לומדים את הסיפורים, זה כבר פועל את הפעולה שלו. כמובן, אומר רבי נתן, שבכל הסיפורים מעשיות, אנחנו נוגעים בזה כטיפה מן הים. כל מה שאנחנו יכולים ללמוד, תודה רבה, כל זה רק כטיפה מן הים, מה שאנחנו יכולים להבין ולהשיג בתוך זה, אבל הטיפה מן הים הזאת, גם היא גדולה מאוד. אז מכל הסיפורים מעשיות, הסיפור האחרון, שזה הסיפור היו דגימל, ה-13, זה נקרא מעשה משיבת הקפצנים, וזה רבנו למעשה, כך מקובל בחסידות ברסלב מרבנו ורבי נתן, שהסיפור הזה כולל את כל התורות של רבנו, וכל השיחות וכל הסיפורים, הכל נמצא בתוך הסיפור הזה. זה המעשה שנקרא מעשה משיבת הקפצנים. בסיפור הזה כל קפצן מספר סיפור, אבל רבנו הגיע עד הקפצן השישי. רבנו אמר שאת הקפצן השביעי כבר יספר משיח צדקנו. אז לכן חשוב ללמוד את הסיפור הזה, לדעת על כל פנים את הסדר שלו. מדוע? כי בעזרת השם, מחר בבוקר, אולי לכל היותר מחרתיים בבוקר, יבוא משיח ויודיעו בבית המקדש שיעור בשעה 15:00 מהמעשה מהקפצן השביעי. אז מי שלא מונח, הוא לא יבין בכלל מה מדובר. אז לכן חשוב לדעת את המהלך הזה, שנוכל להיכנס לשיעור של המשיח ונבין על מה הוא מדבר, מה הנושא. בעזרת השם היום אנחנו נתחיל לראות קצת מהמעשה של הקפצן השישי, שזה למעשה הקפצן האחרון, הקפצן השישי זה הקפצן האחרון שסיפר רבנו. הקפצנים, כל אחד מהקפצנים הוא בעל מום. הקפצן הראשון היה עיוור, השני החרש, השלישי כבד פה, הרביעי בעל הצוואר עקום, החמישי בעל החטוטרת, זה הכוונה גיבנת, השישי, שבעזרת השם נדבר, זה בלי ידיים, והשביעי זה בלי רגליים. אז כל אחד מהקפצנים הוא בעל מום, והוא מספר את סיפורו. בכל קפצן שמתחיל לספר את הסיפור שלו, מיד אומר, אתם חושבים שאני בעל מום, ובאמת אין אני בעל מום כלל, אלא שבאותו חלק, אותו בחינה שאתם חושבים שאני בעל מום, באמת אני שלם כל כך בדבר הזה, עד שאתם חושבים שאני בעל מום. זאת אומרת, מה שאתם חושבים שאני בלי ידיים, הקפצן השישי, אז זה לא שאני בלי ידיים, אלא שיש לי כזאת שלמות בידיים, שאין אני עוסק בעניין הידיים שלי לזה העולם כלל. לכן אתם חושבים שאני בעל מום. זה צריך, את הנקודה הזאת צריך קצת להבין. אם הצדיק שלם, כי כל אחד מהקפצנים זה צדיקים גדולים, אם הוא שלם במידה הזאת, בבחינה שמרמזת, מדוע בעצם כל העולם חושבים שהוא בעל מום, ולכן קוראים לו גם הקפצן בלי הידיים. ואדרבה, אומר הקפצן, אני שלם בידיים שלי. יש בזה כלל ויסוד מאוד גדול, רבי נתן קצת מרחיב בזה בליקוטי הלכות, ובאמת היסוד הזה כתוב בעוד ספרים. ככל שהצדיק יותר שלם, כך העולם רואים אותו כבעל מום. זה כלל גדול. צריך לדעת, תמיד, כל הצדיקים שהיו בעם ישראל, מימות עולם, ככל שהם היו יותר שלמים, כך יותר ראו אותם כבעלי מומים. מדוע? מה הסיבה? שמעתי מאחד מזקני ברסלב שסיפר לי, שסיפר לו, אז אנחנו בסך הכל אוזן שלישית, שסיפר לו יהודי מבוגר מארצות הברית, לפני, הסיפור היה, הוא סיפר לו לפני 35 שנה, 40 שנה הוא סיפר לו את זה, אותו יהודי מבוגר מארצות הברית היה פעם אצל רבי יואל מסתמר. רבי יואל מסתמר, מי שיודע, הוא היה מאוד מאוד אוהד את רבנו, מאוד. ורבי יואל מסתמר שאל את אותו יהודי המבוגר, תוך כדי שיחה שהייתה ביניהם, הוא אמר לו, אתה יודע למה יש כל כך הרבה מחלוקת על רבי נחמן מברסלב? אז הוא אמר לו, לא. אז רבי יואל אמר לו, אני אגיד לך למה. אמר לו כך, אמר לו, רבי נחמן מברסלב זכה לזכך את עצמו עד שהוא היה הטוב השלם. הוא אמר, אפילו קצת הרע שעדיין היה בצדיקים לא יכל לסבול את הטוב השלם וחלק עליהם. ככה אמר רבי יואל, אנחנו אוזן שלישית בסך הכל של הסיפור הזה. ככה אמר רבי יואל, אותו זקן מארצות הברית, אותו איש מבוגר מארצות הברית. ובאמת, היסוד הזה, מה שרבי יואל אמר, מובא גם בספר שנקרא ספר הליקוטים של רבנו הארי הקדוש, שבספר הליקוטים רבנו הארי הקדוש שואל שם שאלה, אומר,
מדוע האחים שהיו צדיקים וקדושי עליון, השבטים הקדושים, איך יכול להיות שהם מכרו את יוסף הצדיק לעבד במצרים, בהתחלה בכלל רצו להרוג אותו, זרקו אותו לבור עם נחשים ועקרבים, לאחר מכן מכרו אותו לעבד, להיות עבד במצרים. או שואל, שם רבנו הרי קדוש שואל שאלה, הוא אומר איך יכול להיות שהאחים, הם היו צדיקים מאוד גדולים, זה שורשי נשמות ישראל, איך יכול להיות שהם הגיעו למצב של כזו שנאה כלפי יוסף הצדיק, עד שמכרו אותו להיות עבד במצרים. אז אומר רבנו הרי הקדוש, שהאחים, ככה כתוב בספר הליקוטים של רבנו הרי הקדוש, אנחנו יודעים, הבן איש חי אומר, כל דיבוריו זה מפי השכינה, אומר ככה, האחים ידעו שהאבות הקדושים מבררים את הטוב מן הרע. זאת אומרת, אברהם הוליד את ישמעאל, את יצחק. ישמעאל זה החלק הרע, יצחק זה החלק הטוב. עדיין לא התברר בשלמות, יצחק מוליד את עשיו ויעקב, עשיו זה החלק הרע, יעקב זה החלק הטוב. הם סברו שסוף הבירור יהיה אצל יעקב אבינו, 11 בנים יעקב אבינו הוליד מצד הקדושה, ויוסף הוא, ככה אומר רבנו ארי, זה השיריים של שיריים של הטומאה, הפסולת של הפסולת של הטומאה. צדיק, הצדיק שהוא מרכבה ליסוד עולם, למדת היסוד של האצילות ומישיבת הרועים, הצדיק הכי גדול, הם סברו שהוא מצד, לא סתם מצד הרע, אלא הפסולת של הפסולת. זאת אומרת, סוף כל בירור הטומאה זה ביוסף הצדיק. כך הוא כתב רבנו ארי הקדוש בספר הליקוטים. איך יכול להיות כזה דבר? אומר רבנו ארי הקדוש, מכיוון שיוסף היה בשלמות כל כך גדולה, האחים לא השיגו את השלמות שלו. אז מיד זה התהפך אצלהם להיות בעצם חסרונות. למעשה, מי גדול לנו כמשה רבנו, ואנחנו רואים כמה מחלוקות על משה רבנו במדבר. אפילו רואים קורח ועדתו שחלקו מחלוקת גסה לגמרי. כי קורח טען כנגד משה רבנו, משה רבנו, מה שאתה עושה זה מצד מידת הגאווה, מידת הגאווה שיש בך. על משה רבנו קורח טוען, שמי זה היה קורח? אנחנו חושבים שקורח היה אדם פשוט. כתוב בזוהר הקדוש בפרשת מצורע, אומר הזוהר הקדוש, קורח הגדול שבכל הלוויים, אין לך גדול בכל שבט לוי כקורח. היה בעל רוח הקודש, חכם גדול מאוד בתורה, ועוד ועוד מעלות היה בקורח, וקורח סובר על משה רבנו שכל פעולותיו זה מצד הגאווה, ומכיוון שזה בא מצד הגאווה שבו, הרי הוא טועה בהנהגת עם ישראל, לכן הוא חולק עליו. אבל זה, אנחנו רואים, לא רק שקורח לא משיג במשה רבנו. מי אפילו לא משיג במשה רבנו? אפילו אהרון ומרים לא משיגים במשה רבנו. הם אומרים, ותדבר מרים, אודות האישה הקושית אשר לקח משה. אנחנו יודעים, היא נשאה על זה. מרים, אחת הצדיקות הכי גדולות בכל הדורות, אפילו היא לא משיגה במשה רבנו. זה מה שרבנו אומר בסיפורי מעשיות, שהקפצן היה לו כזאת, כל קפצן זה מרמז על צדיקים מאוד גדולים עם שלמות גדולה מאוד, לכן הם נראים בעיני העולם כבעלי מומים. לכן הקפצן אומר להם, הקפצן השישי אומר להם, באמת אין אני בעל מום בידיי כלל, אלא שכל הכוח שיש לי בידיים, אומר להם, כל הכוח שיש לי בידיים אני איני משתמש בזה, בזה העולם כלל, כי אני צריך את הכוח לעניין אחר. אז יש הבחינה בידיים שהקפצן אומר, זה, אני משתמש בזה לעניין אחר לגמרי. הקפצן השישי מקובל שזה אחד מהשני משיחים. בדרך כלל מסבירים שמשיח בן יוסף זה הקפצן השישי, ומשיח בן דוד זה הקפצן השביעי. זה הסיפור שעדיין לא סופר לנו. לכן משיח בעצמו יספר את הסיפור שלו עצמו. אבל זה כבר בחינה של משיחים. נתבונן קצת, קצת, מה העניין, מה מרמז העניין שהרבנו אומר שהקפצן בלי הידיים זה בחינת משיח. מדוע דווקא העניין של הקפצן השישי זה מרמז על הבחינה של המשיחים? ידוע, כלל ויסוד מאוד גדול, ידוע, אין מהזוהר הקדוש ויותר בהרחבה מרבנו הרי הקדוש, שכל אחד מאיברי האדם מרמזים על דברים רוחניים. מדוע? כי האדם, גוף האדם נברא, כמו שכתוב בפרשת בראשית, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם. מה הכוונה בצלמנו כדמותנו נעשה אדם? הכוונה שהקדוש ברוך הוא ברא
סדר בעולמות, תיקונים רוחניים משורש העולמות עד עולם העשייה, מה שכתוב בספרים הקדושים, עולם האצילות, בריאה, יצירה, עשייה, יש הרבה מהלכים, הרבה עניינים רוחניים, בכל זה מה שתורת הקבלה מלמדת אותנו. רבנו אריה הקדוש חוזר הרבה מאוד פעמים על היסוד הזה, הגוף של האדם נברא בצלם ובקדמות כל העולמות, על כן כל איבר באדם מרמז על הרבה מאוד עניינים רוחניים. העניין של הידיים זה עניין מאוד מאוד עמוק, מרמז על עניינים מאוד עמוקים. מדוע? בפשטות כבר כתוב בתורה, ואי ידיו אמונה, ואונקולוס מתרגן פרישן בצלוטן. זאת אומרת, דבר ראשון שהידיים מרמזים על עניין של אמונה ותפילה. אבל אם נתבונן בעניין של הידיים, אנחנו נראה דבר נוסף. בעניין של הידיים יש דבר נוסף. מכל האיברים של האדם, האיבר היחידי שבלי להזיז את הגוף, עולה ויורד, זה העניין של הידיים. אדם, את הרגל גם אפשר להרים, יש בחינה של להרים רגל אחת, אבל גם זה מאוד קשה, אלא האיברים שכל הזמן עולים ויורדים, זה העניין של הידיים. זה מרמז, רמז מאוד גדול, על העבודה שלנו בעולם הזה. כל העבודה שלנו בעולם הזה, מה היא? להוריד את הידיים למטה ולהרים אותם למעלה. זה כל העבודה שלנו בעולם הזה. להוריד את הידיים למטה, זה לעולם העשייה, לבירורים שבעולם העשייה. לאן להעלות אותם? לאן אנחנו צריכים להעלות את כל מציאות העולם הזה, ברוחניות? מה, כשאנחנו נוטלים ידיים, אז כתוב, גם בגמרא, גם בשולחן ערוך, והזוהר הקדוש אומר מאוד להקפיד על זה. לאן צריך להרים את הידיים? כנגד הראש. זה הסוד של כל עבודת הידיים. להרים את עולם העשייה אל הראש, אל המחשבה, לדעת מה אנחנו עושים בעולם הזה. לא לעשות את הדברים בצורה סתמית, אלא ההתבוננות שלנו בכל מציאות העולם, בכל ענייני העולם, זה מרמז על עבודת הידיים. אומר הקפצן השישי, שזה הבחינה של המשיח, אני כבר, כל עיסוקי זה כבר לעניין אחר לגמרי, לא לזה העולם כלל. מה זה העניין האחר? להעלות את השכינה ולהציל את נשמות ישראל. להעלות את כל נשמות ישראל. הקפצן, כל צדיק שהוא בחינת משיח, הוא מעלה את כל הנשמות. הוא יכול להעלות את כל הנשמות. מהמקום הכי הכי נמוך, עד למקום הכי גבוה. משה רבנו, שהקדוש ברוך אמר לו, לך תיגע לתם ישראל. כי משה רבנו היה בחינת משיח. הרבה עבודות היו לו בחינת משיח. אז משה רבנו, שהוא אמר לו, לך תיגע לתם ישראל, הצדיקים, ככל שהם יותר גדולים, יש להם יותר ענווה ושפלות. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, איך אני יכול לגאול את עם ישראל? מי אני? אני כולי עדיין בלוע בתוך הנחש, ככה הצדיקים מרגישים. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, מה זה בידך? בתורה כתוב, לא כתוב שתי מילים, אלא כתוב מילה אחת, מם זין ה, מה זה? מזה בידך, תתבונן מה יש לך בידיים, תלמד את הכוח שיש לך בידיים. משה רבנו לא הבין. הוא אמר לו, מה זה בידך? אמר לו, מטה. אמר לו, תשליך אותו לארץ. זרק את המטה לארץ, מיד נהפך להיות נחש. מה זה הנחש? וינס מפניו. משה רבנו נבל. אומר הזוהר הקדוש, וכי משה מפחד מנחשים? הוא כל החיים מסתובב במדבריות. הוא רואה צון במדבריות. מה הוא מפחד מהנחש? אומר הקדוש ברוך הוא, הראה לו כל כוחות הסית רחה וכל הנשמות הבלות בסית רחה. הוא ראה את כוח הסית רחה, משה רבנו נבל. הקדוש ברוך הוא אמר לו, משה, מה אתה נבל? תפוס אותו בזנב, תרים אותו. תפס אותו בזנב, הרים אותו, חזר להיות מטה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, מה הקדוש ברוך הוא ראה למשה? משה, אתה יכול לרדת לכל הנשמות שנמצאות בלועות בנחש ולהרים את כולם, להעלות את כולם למלאך מתת, כי המטה זה מלאך מתת, אתה יכול להרים את כל הנשמות. הוא גילה לצדיק את הכוח שלו, הוא גילה לו, כל הנשמות תלויות בך, אתה מפחד ללכת לגאול את עם ישראל, כי אתה אומר שאתה לא יכול להתמודד עם הסית רעך, תדע לך, איפה הכל תלוי, במה הכל תלוי? בידיים שלך. הידיים שלך יכולות לרדת לנחשים, לנשמות הבלות בתוך הנחש, בתנועה אחת להרים אותם. ברוך השם, היום אנחנו רואים, אדם מתקרב לצדיק, פתאום ברגע אחד מקבל כזה אור גדול, כזה התנוצצות גדולה של אהבת השם. כל זה, מאיפה זה בא? זה הכוח של הצדיק, זה הכוח שלו בידיים להרים את כל הנשמות, מהנחש להרים אותם למטה. כתוב בזוהר הקדוש, בתיקוני הזוהר, המטה דה מטת, זה מלאך מטת, מלא אותו בכלל לעולמות רוחנים גבוהים. אז זה מה שהקפצן בלי הידיים, הוא עושה את העבודה הזאת, זה עיקר הכוח שלו. הוא לא עוסק בשום דבר מענייני העולם, אלא במה הוא עוסק? להרים את הנשמות מהנחש אל המטה,
להחזיר אותם למלאך מתה, את הכוונה לקדושה, להחזיר אותם לתוך הקדושה. ואז אומר להם הקפצן, הקפצן אומר להם, ואני יביא ראיה לכך שיש לי כזה כוח בידיים, שאני יכול באמת להציל את כל נשמות ישראל. ואז הוא מספר להם שהייתה שיחה בין גיבורים בידיים, והכוונה לצדיקים גדולים, והיה שם ארבע בחינות בידיים, ארבע בחינות בפעולת הידיים. ואומר להם, הקפצן השישי אומר להם, מה הם הארבע פעולות? ולי יש את הכוח של כל הארבע פעולות. הפעולה הראשונה זה שיש חיצים, וזרקו בנשמות ישראל חצים, ואני יכול לזרוק חץ, ואני יכול גם להוציא את החץ בחזרה. זה דבר ראשון. אז הוא אומר, יש 10 מיני חצים, אני יכול לזרוק את כל 10 מיני חצים, ואני יכול להחזיק גם את כל 10 מיני חצים. דבר שני, הוא אומר להם הקפצן, דבר שני, כל דבר שאני מקבל, כל צדקה שנותנים לי, הופך מיד להיות נתינה. הדבר השלישי זה, יש 10 מיני חוכמה, אני יכול להמשיך את כל 10 מיני חוכמה. והדבר הרביעי זה, הוא אמר, ויש 10 מיני נגינה, ואני יכול להמשיך את כל 10 מיני נגינה. אז יש פה ארבע בחינות, להוציא את החצים, הדבר השני זה להפוך קבלה לנתינה, הדבר השלישי זה להמשיך 10 מיני חוכמה, הדבר הרביעי זה להמשיך 10 מיני נגינה. רבנו בחוכמה עצומה, למעשה בארבעה בחינות האלה, רבנו דיבר, גילה לנו בדרך של רמז את כל סודות תיקון העולם, כל סודות עליית השכינה, ועליית נשמות ישראל נרמזים בארבעה הבחינות האלה, בארבעה מדרגות האלה. שאמר, כמו נזכור, המדרגה הראשונה זה העניין של החצים, להפוך קבלה לנתינה, הדבר השלישי זה 10 מיני חוכמה, והדבר הרביעי זה 10 מיני נגינה. מה זה, למעשה זה סוד כל תיקון הנשמות. בהתחלה, כשאדם מתקרב אל האמת, או מתקרב אל הצדיק, על הבחינה האדם, המקום של האדם הוא מחוץ לקדושה. כמעט כמו שרובנו ככולנו מחוץ לקדושה, כל אחד לפי בחינתו ביחסיות, היינו מחוץ לקדושה. להוציא את החצים מהאדם זה להוציא את האבונות מהאדם, זה להתחיל להכניס את האדם לתוך הקדושה. זה הדבר הראשון שהצדיק יכול לעשות, לכן הוא מוציא מאיתנו את החצים. מה זה מוציא מאיתנו את החצים? מוציא מאיתנו את האבונות. יש 10 מיני חצים, הכללות, כל ההבנות בכללות זה 10 מיני חצים. מי יכול להוציא את 10 מיני חצים? רק רבנו יכול להוציא את 10 מיני חצים. שמעתי לפני שבועיים מהרב ברלנד שליטה שהוא אמר, איפה נרמז שרבנו זה שיכול להוציא את כל 10 מיני חצים? כי החצים זה בדיוק גימטריה נחמן. אז רבנו יכול להוציא את כל 10 מיני חצים מכל הנשמות. 10 מיני חצים זה נקרא 10 קטרין דה מסבוטה. ואפילו יבוא לאדם הפושע הכי גדול בעולם, אז רבנו יכול לעזור לו, יכול להתחיל להכניס אותו לקדושה, זה להוציא ממנו את 10 מיני חצים. הבחינה השנייה, שאדם נכנס לקדושה, צריך לדעת, ברוך השם, הוא היה בחוץ, היה מחוץ לקדושה, עכשיו הוא נכנס לקדושה, אבל פה מתחילה העבודה הקשה. בהתחלה שמכניסים אותנו, זה חסד, הקדוש ברוך הוא עושה איתנו חסד, אבל כשנכנסים לקדושה, אז פה צריכה העבודה שלנו. ומהי העבודה שלנו? כל עיקר העבודה שלנו זה תיקון המידות וההתרחקות מתאוות מיותרות. הרי כשאדם נמצא מחוץ לקדושה, אין עניין של מידות טובות ואין עניין של גבולות בתאוות. נהפוך הוא. מה זה היום התרבות המערבית? את כל התרבות המערבית שיורדת עלינו בעננים דרך כל האתרים, דרך כל פינה וצד. כל העניין זה, שימו לב, זה א' במידות, אין עבודת המידות. ישבתי לפני כמה שבועות וכמה בחורים מתיכון באזור המרכז, שאלתי אותם שאלה, בואו רשם, הם מתחזקים, אבל שאלתי אותם שאלה, אמרתי להם, תגידו, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, אתם בחורים, ברוך השם, עוד מעט אתם מסיימים את התיכון, עברתם פה כבר כמה שנים בחינוך החילוני, תגידו לי רק דבר אחד, אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחת, דיברו איתכם אי פעם מבין אדם לחברו, לוותר לשני, לא לכעוס, לא להקפיד, לעזור להורים, כבד את אביך ואת אמך. אמרו לי, כל הבחורים אמרו לי, מעולם לא דיברו איתנו את הדבר הזה. ואם זה היה איזה מורה או מורה שפעם צפצפו את הדבר הזה, זה בכלל לא התקרב אלינו בכלל הדבר הזה. אז צריך לדעת
שברגע שאנחנו נכנסים לתוך הקדושה, כל המידות של בן אדם לחברו, זה עיקר העבודה. עיקר העבודה שלנו זה לתיקון המידות. זה לצאת מהכעס, גאווה, הקפדה, קנאה, תאוות מיותרות של העולם הזה. תורה לא אוסרת עלינו את העולם הגשמי, אבל התורה אומרת לנו, תגביל, תעשה גבולות. תאכל, אתה, נכון, אתה אוהב, זה, אתה אוהב לאכול שניצלים, אבל שני שניצלים זה מספיק, אתה לא צריך לאכול 7 שניצלים בכל סעודה. אז אדם, בחברה המערבית זה, בגיל 4-5, זה לפי החריפות של הילד, כמו שכתוב, לפי חורפה, כל אחד לפי יכולתו. אבל ברגע שהילד קצת מתחיל להבין משהו, אומרים לו כך, אם יש תאווה אחת בעולם הזה, ואתה לא תעשה אותה, אתה תיתן את הדין על זה. לכן מגיל 7 מתחילים לרוץ אחרי כל התאוות. זה בהתחלה זה עדיין רק בגדר חינוך, חנוך לנער לפי דרכו. בגיל 13 מקבלים את היצר רע, מתחילים לרוץ אחרי כל השיגונות של העולם הזה. זה אוי ובוי לבן אדם. היום האדם בחברה המערבית זה אדם מרגיש, אם תהיה איזושהי תאווה שאני יכול להשיג אותה ואני לא אשיג אותה, אוי ואבוי לי, אני אתן את הדין על הדבר הזה. לכן אנשים רודפים בכל הכוח, הם בטוחים שיענישו אותם על הדבר הזה. אז זה, התורה מלמדת אותנו את העניין של הגבולות, לשים גבולות. תאכל שניצל, אתה יכול לאכול שניצלים, אתה לא צריך לאכול 7 שניצלים בסעודה, וזה רק משל. זה, כמו שאנחנו יודעים, זה כל המרבה בתאוות, הרי זה משובח. ברגע שאנחנו נכנסים לתוך הקדושה, זה דבר, הצדיק, התורה והצדיקים מלמדים אותנו להתחיל לשים גדרות לדבר הזה. אבל רבנו לא אמר את זה. בבחינה השנייה, רבנו אמר דבר אחר. רבנו אמר, כל מקום שאני מקבל, שם אני נותן. זה הבחינה השנייה של הקפצן בני ידיים, בלי ידיים. אז לכאורה זה, צריך להבין, מה זה קשור לעבודת המידות. אם הקדושה זה לעבוד על המידות, מה זה קשור שהקפצן אומר, כל מקום שאני מקבל, שם אני נותן. המובא, וזה מובא בספרי מוסר, וזה גם יסוד מאוד ידוע בקבלה של הרב אשלג, שהרב אשלג לימד אותנו יסוד מאוד גדול בדבר הזה. אומר, כל עבודת המידות היא נמדדת בעצם בדבר אחד יסודי. שני כוחות הקדוש ברוך הוא כלליים, הקדוש ברוך הוא ברא בנפש האדם. אחד זה הכוח של האדם רוצה לקבל. אנחנו בעולם הזה צריכים לקבל. אדם צריך לקבל תשומת לב, חום, אהבה, הערכה, כבוד וכן הלאה. צריכים לקבל. בד בבד יש לנו גם כוח ורצון לתת. יש לנו כוח נתינה ויש לנו גם כוח קבלה. אנחנו רוצים לקבל, אנחנו גם רוצים לתת. הרב אשלג הידוע אומר שכל תיקון המידות, כל תיקון התאוות המיותרות של האדם בעולם הזה, זה להרגיל את עצמנו להיות בבחינת נותנים ולא בבחינת מקבלים. זה עבודה של כל החיים. האדם שירגיל את עצמו להיות בבחינת נותן ולא בבחינת מקבל. כמעט רוב הבעיות שיש לאדם בחיים, בפרט בין אדם לחברו, בין בעל לאשתו, בין הורים לילדים, בין ילדים להורים, בכל אתר ובכל מקום, כמעט הכל הולך על הנקודה הזאת, על הנקודה שאנחנו מבחינת מקבלים יתר על המידה. מדוע? כיוון שברגע שאדם הוא מקבל יתר על המידה, מיד הוא הופך להיות תובעני כלפי הסביבה שלו. אז לפעמים לאדם לא נעים, אבל ברגע שאדם כבר נעים לו, לא אכפת לו כבר להגיד, כמו שהגמרא אומרת, שיש כזה דבר, ליבו גס. מה הכוונה ליבו גס? שהוא לא מתבייש להגיד. ברגע שאדם הוא מקבל, והוא כבר לא מתבייש מלהסתיר את זה, אז הוא כל הזמן יבוא בטענות אל השני. כמעט היום רוב הבעיות של השלום בית מתחילות מהנקודה הזאת. זה כל אחד אומר, למה אתה לא נותן לי ולמה אני לא מקבל ממך. ברגע שאנחנו עובדים על הנקודה של הנתינה, לתת לזולת, אנחנו מסמים לעצמנו את הנקודה הזאת, להתבונן איפה אנחנו יכולים לתת, לא איפה אנחנו יכולים לקבל, שם זה עיקר תיקון האדם. עיקר תיקון האדם זה בנקודה הזאת, להיות נותן ולא להיות מקבל. אדם צריך לחפש הזדמנויות, הזדמנויות בדברים קטנים, לא בדברים גדולים. רבנו אריה הקדוש אומר, אפילו אדם מקדים להגיד שלום לחברו, לפני שחברו אומר לו, זכה ברווח רוחני מאוד גדול בזה שהוא יקדים רק את השלום. מדוע? כי ברגע שאתה מקדים שלום, אתה בבחינת נותן. אתה הקדמת את השלום, אתה בבחינת נותן.
אדם עוזר, נותן צדקה, עוזר לחבר שלו לעשות איזושהי פעולה, עוזר לו באיזשהו דבר, כל נקודה של נתינה, אומר רבנו הרי קדוש, אין לשער איזה תיקון זה גדול בנפש האדם. מדוע? כי היצר הרע, הוא עובד עלינו להיות בבחינת מקבלים, זה האנוכיות, זה האגואיסטיות, שאנחנו רוצים שיתנו לנו. התיקון הנפש, יסוד התיקון הנפש שלנו, שהוא כולל את כל המידות, זה עבודה על כל המידות, זה להיות נותן ולא להיות מקבל. לכן אומר רבנו, שהקפצן השישי זה בחינת משיח, הוא כבר כל כולו מסירות נפש, שגם אם ייתנו לו, מיד הקבלה הופכת להיות נתינה, כי הוא מיד נותן, כי כל המחשבה שלו זה רק נתינה. אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את זה, את הבחינה הזאת, אצל משה רבנו, וכל הצדיקים האמיתיים. הנקודה שלהם, אהבת ישראל, שהתגלתה מרוב הנקודה של הנתינה, רואים שזה, הם מוכנים לוותר, משה רבנו מוכן לוותר על כל המתנות, על העולם הזה ועל העולם הבא, ובלבד שהוא יוכל לתת לעם ישראל. אחרי חטא העגל, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, הוא אומר, הרף ממני והשמידם. משה רבנו באמת סבר, ברגע שהוא שמע שהיה חטא העגל, מתי הקדוש ברוך הוא הודיע לו שהיה חטא העגל? עוד שהוא היה בשמיים. ביום ה-40, בבוקר, משה רבנו קיבל את הלוחות, הוא ירד, הוא היה בטוח שהוא הולך עכשיו לגאול את כל העולם. כי אם הוא היה נותן את הלוחות לעם ישראל, ולא היה חטא העגל, למעשה היה תיקון כל העולם. משה רבנו שומע מהקדוש ברוך הוא, ברגע של השמחה הכי גדולה שלו, הוא אומר, עכשיו הגיעה הגאולה לעולם. ובאמת, אם לא היה חטא העגל, אז כתוב בספרים הקדושים, משה רבנו היה מקבל את נשמת משיח בן דוד, והיה גואל את העולם. זה היה עת רצון לגאול את העולם. בזמן הזה, אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן לו את הלוחות, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לך רד, כשיחת עמך שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים. אומר, הם עשו להם עגל. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו. באותו רגע משה רבנו לא האמין שאפשר לבטל את הגזרות מעל עם ישראל. הוא אמר, כזה דבר, עם ישראל עשה כזה דבר, אי אפשר לבטל את הגזרות מעל עם ישראל, משה רבנו אמר. הקדוש ברוך הוא ראה שמשה רבנו היה 40 יום ו-40 לילה בהר סיני. למד תורה הכי גבוהה. כי זה היה בפעם הראשונה, זה נקרא לוחות הראשונים. הוא למד תורה שתתגלה לעתיד לבוא. אבל שימו לב, דבר פלאי. הוא למד את הסודות הכי גדולים, את התורה של משיח, אבל מה הוא לא למד, משה רבנו? הוא לא למד, בוא נתבונן מה הוא לא למד. הקדוש ברוך הוא אמר לו, שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים. אומר המדרש, ורש"י מביא את זה, משה רבנו לא התכוון להתפלל על עם ישראל. הוא לא הייתה לו כוונה להתפלל על עם ישראל. למה הוא לא התכוון להתפלל על עם ישראל? משה רבנו קולו תפילה על עם ישראל. למה הוא לא התכוון להתפלל פה? מכיוון שמשה רבנו אמר, אם הם עשו עבודה זרה בהר סיני, 40 יום אחרי מתן תורה, שמעו, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, הוא אמר, לא יעזור שום תפילה שבעולם. אז מה משה רבנו לא ידע? שאין שום יוש בעולם כלל. משה רבנו סבר, שזה כבר אי אפשר להמתיק את זה. שהקדוש ברוך הוא ראה את זה, שמשה רבנו סובר את זה, שאי אפשר להמתיק את זה, מה הוא אמר לו? הרף ממני והשמידם. אומר רש"י, הקדוש ברוך הוא לימד אותו. אמר לו, משה, זה לא תלוי בי, זה הכל תלוי בך. תניח לי, במקום אחר, ברשת בית חנן כתוב, הנח לי ואחרי אפי בם. תרשה לי לכעוס עליהם. משה רבנו, רש"י מביא את זה, משה רבנו אומר, רגע, הכל תלוי בי, מיד מה הוא עושה? והתנפל לפני השם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי, מה הוא אומר להם? מה משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא? מה הוא אומר להם? שימו לב את המסירות נפש של נתינה מתוך אהבת ישראל, הוא אומר, אם תיסח חטאתם, אם סלחת להם, הסתדרנו אני ואתה, ואם אין, מכן נינה מספרך אשר כתבת. מה זה מכן נינה מספרך? אל תכתוב אותי בכל התורה כולה. כל התורה זה משה רבנו, וידבר השם אל משה, ויאמר השם אל משה, צו את בני ישראל, הכל זה משה רבנו. מה אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא? אל תכתוב אותי בתורה. תמחוק אותי מהתורה, לא רוצה להיות כתוב בתורה. זה מסירות נפש הכי גדולה של נתינה שהצדיק יכול לעשות. הוא מוכן לוותר על העולם הזה, מוכן לוותר על העולם הבא, על המעלות הכי גדולות,
ובלבד שהקדוש ברוך הוא יסלח לעם ישראל. זה הבחינה של להפוך את כל הקבלה לנתינה, המסירות נפש. אמרנו פעם שכידוע יש בזה רמז מאוד גדול, בשעה שמשה רבנו הגילה שבעצם הקדוש ברוך הוא לימד אותו תורה, שאמר לו ערף ממני והשמידם, הוא לימד אותו תורה. מה הוא לימד אותו? הוא לימד אותו את היסוד של אין שום יוש בעולם כלל. שימו לב, לכאורה זה קשה. 40 יום ו-40 לילה הוא למד תורה, בלוחות הראשונים תורה של משיח צדקנו. אז בתורה של משיח לא כתוב אין שום יוש בעולם כלל. הוא קבל את התורה. מה? הוא היה כבר אמור לקבל את התורה. סליחה? הוא היה כבר אמור לקבל את התורה, כן. הוא קיבל את התורה. זה כבר ביום ה-40. זה כבר ביום ה-40 של הפעם הראשונה, הוא קיבל את התורה של משיח. הוא קיבל את התורה של משיח, לא כתוב שם אין שום יוש בעולם כלל. מה? אז למה הוא לא ידע את זה עד עכשיו? זה קושייה גדולה, אז למה הוא לא ידע את זה עד עכשיו? אבל אני אגיד לכם מה הסוד של זה. יש תורה של משיח. אבל יש תורה של משיח אחרי חטאים. היה צריך להיות חטא העגל שמשה רבנו יגלה שאין שום יוש בעולם כלל. שכל פעם שיש חטא מתגלה תורת חדשה. וזה גם הסוד, זה גם הסוד שיש רק שני קורבנות שהאדם שלהם נכנס לקודש הקודשים. קורבן עולה, שלמים, הכל, זה לא מגיע בכלל לקודש ולא לקודש הקודשים. מה נכנס לקודש הקודשים? שעיר חטאת של יום הכיפורים. רק חטאת אפשר להיכנס לקודש הקודשים. מדוע? ברגע שיש חטא ואדם חוזר בתשובה, מיד נפתח לו הדרך לקודש הקודשים. זה לכן משה רבנו לא יכל לקבל ב-40 יום הראשונים את היסוד הזה של אין שום יוש בעולם כלל. עוד לא היה חטא. אחרי שהיה חטא העגל, הקדוש ברוך הוא יכול ללמד את משה רבנו עכשיו. עכשיו תדע שאין שום יוש בעולם כלל. לא ידעת את זה, עוד לא היה חטא, לא יכולתי ללמד אותך. יש תורה שאי אפשר ללמוד, רק אחרי חטאים. לא בכוונה כמובן, אבל ברגע שאדם נופל, שידע מיד, עכשיו נפתח לו דרך חדשה לגמרי. לכן, מאחד הקדוש ברוך הוא אמר לו, אין שום יוש בעולם כלל. אבל אמרנו פעם, זה לא כתוב. אמרנו את זה כהגאות על דרך האפשר. שמיד, שמשה רבנו שמע, אין שום יוש בעולם כלל, הוא ידע שלכל תורה יש צדיק שיגלה אותה. מיד הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, מי יגלה את התורה הזאת? מי יגלה שאין שום יוש בעולם כלל? אמר לו, זה אתה רוצה לדעת מי יגלה את זה? אז אני אגיד לך, יש צדיק, קוראו לו רבי נחמן מברסלב, הוא יגלה את התורה הזאת. אז עכשיו, הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, וזה מה שהוא אמר לו. אז רגע, עכשיו מה זה המצאות? מה זה, אפשר להמציא ככה את התורה? איפה כתוב שהוא אמר לו, שהוא גילה לו שזה רבנו יגיד את הדבר הזה? מה? לא, מכנינה מספרך אשר כתבת. תבדקו את זה בבית, קודם כל ככה, ספר שמות, פרק למד ב', פסוק למד ב', תזכור, זה לב, זה הכל הלב, זה התורה של רבנו, לב. אז זה פסוק, פרק למד ב', פסוק למד ב'. המכני נא מספרך, נא. מהמילה נא, תלכו אות אחרי אות אחורנית. אות אחרי אות אחורנית. מה, אני אגיד לכם מה יתקבל, צריך לראות את זה בפנים. אגיד לכם, יגלה לכם מה יתקבל שם. מה יתקבל שם? אני נחמן. אז ככה כתוב שם, אני נחמן באחורנית. נבין גם למה באחורנית, למה זה דווקא באחורנית. אז פעם אמרתי את זה לאברך ליטאי, אמרתי לו תראה את ההגאות של ברסלב על התורה. זה הנה, כתוב פה אני נחמן. הוא אמר לי, אתם ממציאים דברים, אתם ממציאים. אמרתי לו תראה, אני אגיד לך את האמת. קודם כל, שתדע לך, אות אחרי אות אחורנית, יש לזה סיבה וידוע שזה לא דברים פשוטים. וכתוב שם אני נחמן. אבל אמרתי לו, אבל אתה יודע מה, אתה לא מאמין, בסדר, אתה ספקן, בסדר, מותר לך, תלמיד חכם, ליטאי, מותר לך להיות ספקן. אמרתי לו, תראה, מה עם ראשי תיבות של התורה? הוא אומר, ראשי תיבות זה דבר חזק. אז אמרתי לו, תראה, איפה זה כתוב? מכנינה מספרך, ועם עין, מכנינה מספרך אשר כתבת. שם זה מובא, מהמילה נא אחורנית. אמרתי לו, קח את הראשי תיבות, ועם עין, מכנינה מספרך. מה כתוב? תבדקו. מאומן. אז רשום שמה, אני נחמן מאומן. אז משה רבנו אמר, זה הצדיק שיגלה את ואין שום יוש בעולם כלל. מיד הוא אמר, משה רבנו, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים שבכל הדורות, ובפרט עם רבי נחמן מברסלב שהולך לגלות את זה. נחמן מאומן כנראה הוא אמר, הוא לא אמר מברסלב, כנראה הוא אמר מאומן, לפי הראשי תיבות. אז מיד משה רבנו לא מבטר לקדוש ברוך הוא. הוא הולך איתו במסירות נפש הכי גדולה. הוא אומר לו, מכנינה מספרך אשר כתבת, אם אתה לא סולח לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא אמר לו,
בסדר, אם כך, אם אתה הולך איתי בדרך כזאת, תמשיך הלאה. בסדר, אני מוכן למחול, תמשיך הלאה. מי אשר חטא לי, אותו ימחה מספרך, אבל אתך ודאי שאני לא ימחה מספרי. הקדוש ברוך הוא מחל לעם ישראל על, הדבר, על, על, על חטא העגל. אחר כך, שהקדוש, זה עוד מעט, אנחנו נראה את ההמשך. אז זה הבחינה שאצלנו העבודה זה בדברים קטנים. בדברים קטנים. אבל אתה יודע לדעת, העבודה שלנו זה תמיד להשתדל לראות איפה אנחנו יכולים להיות בבחינת נותנים ולא בבחינת מקבלים. זה צריך לדעת. אדם נתן מעט, ירוויח הרבה הרבה מאוד. כל נתינה שאדם נותן, צריך לדעת, אתה עוזר, אתה נותן צדקה, אתה מחייך למישהו, אתה שומע אותו שלא תמיד יש לך סבלנות עכשיו לשמוע מישהו. היום אתם יודעים, אחד העבודות הכי שכל מה צריך אותם, זה פסיכולוגים. היום פסיכולוגים זה הדבר הכי נצרך. למה? כי כמעט לאף אחד, לא שהם יודעים איך לעזור, הם באמת לא יודעים איך לעזור, הפסיכולוגים. רק מה, הם לפחות מקשיבים. זה לאף אחד אין סבלנות להקשיב לשני. כל אחד יש לו כבר הרבה צרות, הוא לא יכול להקשיב לשני. צריך לדעת, היום להקשיב זה חסד דאורייתא. אדם שבא מספר לך צרות, אם אתה מקשיב לו, רבע שעה, תגיד לשם ייחוד קודש בריך ושכינתי. אני מקווה לעשות פה ייחודים עליונים, במצוות חסד. רק להקשיב לשני, מרוב מה שעובר על כולם. אז זה הבחינה שהצדיק הפך את הקבלה לנתינה. ופה רבנו אומר, והבחינה השלישית זה להמשיך את העשרה מיני חוכמה. יסוד נפלא מאוד וגדול מאוד, רבנו אומר לנו בדבר הזה. בליקוטי מוהר"ן רבנו אומר שכפי תיקון הברית של האדם, כך המוחין של האדם מזדקחים. ואז האדם יכול להבין את התורה יותר, ולהבין פנימיות ועומק והבנות. אז רבנו אומר שהכל הולך לפי תיקון הברית. צריך לדעת מה זה תיקון הברית. נכון שיש פירוש אחד כללי וידוע שתיקון הברית זה כל ענייני הקדושה. אבל יותר עמוק תיקון הברית זה להפוך קבלה לנתינה בכוחות הנפש. למה אנחנו תמיד משייכים את זה לעניין של הקדושה? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, מכיוון שאדם חלילה נכשל בענייני הקדושה ולא עושה על זה תשובה, ולא נכשל, כל התאווה הופכת את האדם למקבל ולא להיות נותן. זה הנפילה של, לכן תמיד מדברים בעניין היסוד, בעניין של ענייני הקדושה. אבל באמת, בהסתכלות יותר רחבה, בהסתכלות יותר עמוקה, העניין של התיקון, של היסוד, זה להיות נותן ולא להיות מקבל. וזה כולל את הכל. ואז אומר רבנו, ועל ידי זה אפשר להמשיך לאדם את העשרה מיני חוכמה. עשרה מיני חוכמה, המוחין של האדם מזדקחים. המוח של האדם מתחיל להבין, ובעיקר, הבנה אמיתית זה שהאדם מתחיל לראות ולהבין את ההשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא עליו. זה עיקר החוכמה האמיתית. שאדם יודע שיש עליו השגחה פרטית, הוא מתחיל לקשר את מה שקורה לו בחיים היומיומיים שלו עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. כי אדם יכול לדעת 1,000 חוכמות, להיות פרופסור ל10 מדעים, ולהיות למעשה בלי שום שכל אמיתי, בלי שום דעת אמיתית. מדוע? כי דעת אמיתית זה, והשיבות אל לבבך, וידעת כי השם הוא האלוקים. כמה שאדם יודע ומשיג את ההשגחה הפרטית ורואה בחיים שלו את ההשגחה הפרטית, כך יותר ויותר אדם משיג בעצם את החוכמה האמיתית. אומר רבנו, כפי תיקון היסוד, ככה אדם נמשך על האדם החוכמה והוא משיג את ההשגחה הפרטית. הוא רואה את המלכות ואת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז זה הבחינה של 10 מיני חוכמה. אבל 10 מיני נגינה זה כבר דבר הרבה יותר גבוה. זה כבר הבחינה למעשה של תיקון העולם. ורבנו אמר את זה, הוא אמר כך, אם הייתי מגלה את סוד הניגון שבתורות שלי, לא הייתה בחירה, הייתה מתבטלת הבחירה מן העולם. כי למעשה כל תיקון העולם, כל העבודה של המשיח, זה הסוד של 10 מיני נגינה. קצת נתבונן בעומק הדבר, מה זה 10 מיני נגינה, למה הכוונה. כתוב בפרשת השבוע, פרשת בו, כתוב בזוהר הקדוש, שהזוהר, למעשה רבי שמעון בר יוחאי, מקשה קושייה. ואומר רבי שמעון בר יוחאי, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, ואומר השם אל משה, בוא אל פרעה, כי אני ארבד את ליבו. אומר רבי שמעון בר יוחאי, הרי מה היה צריך הקדוש ברוך הוא להגיד למשה רבנו, לפי הלשון שלנו? בוא צריך להגיד לו, איך היה צריך להגיד לו? לך אל פרעה. מה זה בוא אל פרעה?
אומר הזוהר הקדוש, אומר רבי שמעון בר יוחאי, והגיעה השעה לגלות סודות עליונים של מעלה ומטה. וכדי לדייק מה זה הבו, הגיעה השעה לגלות סודות עליונים של מעלה ומטה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, בזוהר פרשת בו, אומר, הכניס אותו הקדוש ברוך הוא, בו איתי, והכניס אותו חדרים בתוך חדרים, עד שהגיע לחדר הפנימי של כל כוחות הסתרה אחת, שזה נקרא הכתר דקליפה. ואז הוא ראה שפרו מושרש, הכוח של פרו נמשך מהכתר דקליפה. זאת אומרת, הוא מושרש, השורש שלו במקום הכי גבוה בכוחות התאומה. בשעה שמשה רבנו ראה את זה, פחד מפרו. הוא ראה שהוא לא יכול להתגבר על פרו. למה הוא לא יכול להתגבר על פרו? אי אפשר לבטל את הכתר דקליפה. את הבחינה הזאת שנקראת כתר דקליפה אי אפשר לבטל. רק מי יוכל לבטל את זה? מי היחידי שיוכל לבטל את זה? משיח בן דוד. הוא היחידי שיכול לבטל את הבחינה של הכתר דקליפה. אז משה רבנו ראה את זה, אז הוא פחד מפרו, פחד מהשורש הגבוה שלו. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, משה אל תפחד. מדוע אל תפחד? כי אני את הבחינה הזאת, אני נלחם בפרו, לא אתה. ועל זה כתוב, אז הוא מביא את הפסוק, הנני עליך פרו התנים הגדול הרובץ בתוך יעוריו. התנים הגדול זה נקרא הכתר דקליפה, זה השורש של כל הכוחות של התאומה, ואמר לו הקדוש ברוך הוא, אמר לו במצרים אני אבטל את פרו, את הכתר דקליפה אני אבטל. אבל מובא בספרים, מובא שהקדוש ברוך הוא לא ביטל את כל כוחות הכתר דקליפה, אלא הוא ביטל רק את הבחינה של מצרים. מדוע הוא לא ביטל את כל הבחינה של הכתר דקליפה? כי אם הוא היה מבטל את המדרגה הזאת, היה בטל כל כוחות היצרה מן העולם, לא היה יצרה בעולם, והקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה יצרה בעולם, לכן אף אחד לא יוכל לבטל את הבחינה הזאת שנקראת כתר דקליפה, רק משיח בן דוד. מה זה המקום הזה? מה זה נקרא להבנתנו, עד כמה שאנחנו יכולים להשיג את זה, מה זה נקרא הבחינה הזאת שנקראת כתר דקליפה? אומר, מסביר, מובא בספר ערבי נחל ועוד ספרים, מובא, העניין של הכתר דקליפה זה שיש מקום ברוחניות, והמקום הזה פועל בנשמות שלנו, שתמיד עד שיבוא משיח צדקנו, עדיין יש בנו רצון מנוגד לרצון של הקדוש ברוך הוא. יש איזה בחינה שאנחנו מתנגדים לרצון של הקדוש ברוך הוא. זה בדרך כלל בא על ידי תאוות, או על ידי איזה מחשבות, או איזה קשירה, איזה בחינה של חוסר אמונה שיש בתוכנו, ולמעשה אי אפשר לבטל את זה בכל מכל וכל. מדוע? כי כל עוד הוא קיים בבריאה, תמיד האדם פה בעולם הזה במלחמה. זה המלחמה שלנו, הבחינה הזאת. ומתי זה יתבטל? שמשיח צדקנו יגלה את הכתר דקדושה. שיגלה את המדרגה שנקראת כתר דקדושה, זה יבטל את הכתר דקליפה. מה זה הכתר דקדושה? מה זה הבחינה שנקראת כתר דקדושה? הכתר דקדושה זה נקרא עשרה מיני נגינה. וזה מה שרבנו גילה, שיש מקום שנקרא עשרה מיני נגינה, וברגע שהתגלו עשרה מיני נגינה, התבטל לגמרי כל הבחינה של הכתר דקליפה. עכשיו זה צריך להבין, למה זה נקרא עשרה מיני נגינה? מה זה הנגינה? מה שרבנו אמר. אומר רבנו, ואומר רבי נתן, מסביר את זה בלקוטי הלכות, שהעשרה מיני נגינה זה, הכוונה, יש בחינה של המשכה, של אור רוחני ממקום מאוד מאוד גבוה, שמאיר בתוך האדם, וברגע שזה מאיר בתוך האדם, האדם לא צריך ראיות, הוכחות, שהשם אמת והתורה אמת. אלא ברגע שהוא מקבל איזה ניצוץ מעשרה מיני נגינה, באותו רגע האדם יודע, השם אמת והתורה אמת, והוא מתחיל לרוץ אחרי הקדוש ברוך הוא. לא צריך להסביר לו, רק צריך להגיד לו מה לעשות כדי לרוץ לקדוש ברוך הוא. אבל האדם כבר מתוכו מתעורר, בהתעוררות עצומה, לרוץ אחרי הקדוש, לרדוף אחרי הקדוש ברוך הוא. מדוע? כי עשרה מיני נגינה זה גילוי של אהבה ושמחה והתחברות עם הקדוש ברוך הוא במקום כזה גבוה, שעצם הגילוי הזה זה כבר מבטל את כל כוחות הסתרה אחת. מיד האדם רץ אחרי הקדוש ברוך הוא. זה העשרה מיני נגינה, הם מבטלים את כל הכתר דקליפה. לכן מי יגלה את העשרה מיני נגינה? רק משיח צדקנו יגלה את זה, הוא יוכל לגלות את זה. אומר על פי זה רבי נתן מסביר שדוד המלך התחיל לגלות את זה, את העשרה מיני נגינה, את האור הזה. ולמה זה נקרא נגינה אם זה אור רוחני? אז כתוב בספרים
שזה ברגע שזה מאיר לנו בתוך הלב, מישהו מוזיקאי, מי שיש לו את הכישרון הזה, עושה מהצלילים של הנשמה הזאת, זה צלילים בנשמה, הוא יכול לעשות לזה לבוש וזה הניגון, אז זה הניגון שיש לנו בעולם, הניגון בעולם זה נמשך מהצלילים של 10 מיני נגינה, הלוויים היו בבית המקדש, היו יכולים לעשות לבושים לצלילים האלה, לכן אדם היה מגיע לבית המקדש, שומע את הניגונים של הלוויים, היה חוזר מיד בתשובה, מתחיל לפקוט לקדוש ברוך הוא. היום זה נעלם, כל זה זה נעלם, כמו שרבנו אמר, אם הייתי מגלה את התורות עם הניגונים, היה מתבטל הבחירה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה, אבל רבנו גילה לנו סוד גדול מאוד. הצדיק יודע את 10 מיני נגינה. מאיפה אנחנו יודעים שהצדיק יודע? מכמה מקומות. דבר אחד, הוא אומר, הקפצן יודע את כל 10 מיני נגינה. מי שידע לספר את זה, שהקפצן יודע את כל 10 מיני נגינה, אומר הביאור הליקוטים, ודאי שהוא אוחז בכל המדרגות האלה. זאת אומרת שלצדיק יש את 10 מיני נגינה. אז אם יש לו את 10 מיני נגינה, מדוע הוא לא מגלה אותם ומבטל את הבחירה בעולם? מה הסיבה? אז אומר רבי נתן, זה כמו שכתוב בגמרא על רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי אמר, אני יכול לפתור את העולם מן הדין, אבל למה אני לא פותר את העולם מן הדין? בגלל שהקדוש ברוך הוא עדיין לא רוצה שאני אפתור את העולם מן הדין. לכן אני לא פותר את העולם מן הדין. זה 10 מיני נגינה, שבהתגליה הראשון שהתחיל לגלות אותם, זה היה רבי שמעון בר יוחאי, ובשלמות גילה את זה רבנו. אז אומר רבי נתן, בלקוטי הלכות, הצדיק לא מגלה את זה לעולם, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא יגלה את זה לעולם, כי עדיין לא הגיע הזמן של הגאולה, אבל הוא יודע את זה. אז אומר רבי נתן, אם הוא יודע את זה, והוא לא יכול לגלות את זה, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא יגלה את זה, כי עוד לא הגיע הזמן, בשביל מה אנחנו צריכים לדעת שהוא יודע את זה? בשביל הגמרא אומרת, שאמר רבי שמעון בר יוחאי, אני יכול לפתור את העולם מן הדין, אם אתה לא, בהלכה למעשה, לא פתרת את העולם מן הדין, אז למה צריך לדעת שרבי שמעון בר יוחאי יכול לפתור את העולם מן הדין? האם הגמרא זה סיפורי צדיקים? זה השבח של לספר שבחים מרבי שמעון בר יוחאי? זה לא הדרך של הגמרא לספר שבחים. זה יש אגד אותו, סיפורי צדיקים. אז זו שאלה ששואל רבי נתן בליקוטי הלכות. אומר רבי נתן, דבר נפלא מאוד. אומר רבי נתן, ברגע שאנחנו יודעים עכשיו שיש צדיקים, שיש להם את כל 10 מיני נגינה, ברגע שאנחנו באים אל הצדיקים האלה, חוזרים בתשובה ומתפללים על הציון שלהם, ברגע שאנחנו מתפללים וחוזרים בתשובה, ואומרים תיקון הכללי, פרוטה לצדקה, וידוי דברים, אומר רבי נתן, באופן פרטי הם יכולים לגלות לנו את 10 מיני נגינה. זאת אומרת, האדם באופן פרטי יכול לקבל את 10 מיני נגינה, והמשיח הפרטי שלו, הגאולה שלו יכולה לבוא. לכן יש בזה יסוד מאוד גדול. רבנו יודע את כל 10 מיני נגינה, והוא יודע להמשיך את זה לכל הנשמות. הוא לא מגלה את זה בכללות, כי הקדוש ברוך הוא עדיין לא רוצה. אבל הוא יכול לגלות את זה לכל אחד מאיתנו באופן פרטי. ברגע שאדם מתקרב אל הצדיק, לומדים את התורה של הצדיק, מתבודדים, נוסעים לרבנו, נוסעים למירון, לרבי שמעון, ליוסף הצדיק, כל הצדיקים האלה ידעו את הסוד של 10 מיני נגינה, הם יכולים להמשיך לנו עכשיו את 10 מיני נגינה. ובאמת, לא רק אדם שמתקרב לצדיק, הצדיק ממשיך לו את 10 מיני נגינה. אלא, באמת זה הרבה יותר מזה, אלא, ברגע שאנחנו מתקרבים לצדיק, אז הצדיק מגלה את זה לעוד ועוד נשמות שקשורות איתנו. כל אחד קשור עם הרבה נשמות. אמרנו, לפני כמה זמן, מישהו שאל אותי, תגיד, כל העניין של האינטרנט, למה הקדוש ברוך הוא הוריד כזה דבר לעולם? זה רק הגילוי שלו. לפני 20 שנה, מי שהיה אומר מושג של אינטרנט, זה היה מדע בדיוני. תוך 20 שנה, פתאום אנחנו רואים, יש היום מישהו אמר לי, בין 2.5 ל-3 מיליארד אתרים באינטרנט. ומתוכם 10% זה תומה גמורה. אז מישהו אמר לי, בשביל מה הקדוש ברוך הוא הוריד את זה? אמרתי לו, תראה, כמה לימודים יש בזה? דבר ראשון, באמת זה סוד, זה סוד בעומק. אבל כל האתרים, רוב האתרים, זה להסתיר את הקדוש ברוך הוא. אבל הצדיקים האמיתיים יגלו לנו שבכל האתרים יתקיים לית אתר פנוי מיניה. אז יגלו לנו את הקדוש ברוך הוא בתוך כל המהלך של האתרים. אבל אמרתי לו, יש עוד דבר, יש עוד בחינה. אמרתי לו, עכשיו אתה יודע, אחד הדברים שהכי כולם, הרוב, החלק גדול מהעולם, יש להם כזה דבר שנקרא פייסבוק. מה זה פייסבוק? לכל אחד יש 500 חברים, זה במקרה הטוב, 1,500, מישהו אמר לי, יש לו 4,000 חברים, 6,000 חברים. מה אתה צריך כל כך הרבה חברים? מה צריך בכלל כל העניין הזה? בשביל מה צריך כל כך הרבה? אבל באמת, מכל דבר צריך ללמוד.
מהפייסבוק לומדים דבר מאוד גדול. לכל נשמה יהודית יש אין ספור נשמות שקשורות איתה. רק לא יודעים את זה. בעולם הזה לא יודעים את זה. אתה יודע, אתה עושה פעולה בעולם הזה, 2,000 אנשים עכשיו מקבלים התעוררות לפי הפעולה. אדם מתעורר בתשובה, אז עכשיו 2,000 נשמות מקבלות עירור תשובה. כמו ששאתה שולח בפייסבוק איזה תמונה או משהו, 2,000 אנשים מקבלים את זה, בפייסבוק למעלה זה הרבה הרבה יותר חזק. אדם הולך לשדה ומתעורר בתשובה, אתה צריך לדעת, עכשיו 3,000 אנשים קיבלו עירורי תשובה. כל הנשמות קשורות. כשאנחנו זוכים לקבל, ניצוץ של מעשרה מיני נגינה, שזה, ברגע שאדם מקבל ניצוץ מעשרה מיני נגינה, מיד מה קורה? מיד עוד 2,000 אנשים מקבלים ניצוץ מעשרה מיני נגינה. ההתחברות שלנו לצדיק זה לא רק בשבילנו, זה בשביל כל נשמות ישראל, זה מיד כל נשמות ישראל מקבלים התעוררות. זה מה שאנחנו רואים היום, ברוך השם, שכל ראש השנה, זה כל העניין של ראש השנה הולך וגדל, ואף אחד בכלל לא מבין בכלל איך זה גדל. בדרך כלל חודש לפני, 30 יום לפני ראש השנה, יש את המניות הכי גדולות לנסוע, בפרט ובכלל. פתאום יש מלחמה בין אוקראינה לרוסיה, מאפיה, זה כל השנים ככה, תמיד יש איזה מניות, וכל מה זה גורם, עוד 10,000 אנשים שיגיעו. אף אחד לא מבין בכלל איך זה קורה. צריך לדעת, הנסיעה היא בכלל לא מפה, זה לא מתחיל מפה, זה הנשמה קיבלה עכשיו מסר, המסר, מה זה המסר? כל המסר זה ניצוץ אחד מעשרה מיני נגינה. כל מה שאדם צריך זה רק ניצוץ אחד לקבל מעשרה מיני נגינה. מיד הוא מתחיל לרוץ אחרי הקדוש ברוך הוא. אז הגיעו לשיעור במרכז, כמה אנשים מהמארגנים של מסיבות טבע באירופה. ישבנו, דיברנו וזה, אז אמרתי להם, תגידו, אתם יודעים למה אתם עושים מסיבות טבע? אז הם אמרו לי, מה השאלה? זה העניין עכשיו, זה האופנה עכשיו. אמרתי לה, לא, אני יודע שזה האופנה, לא זה מה שאלתי אתכם. אמרתי, בשורש, אתם חכמים הרי, אתם אנשים חכמים. במסיבות טבע זה אנשים הכי חכמים. אמרתי להם, תתבוננו רגע, למה? אמרו לי, לא יודעים למה. אמרתי להם, אני אגיד לכם, יש כמה סיבות. הדבר הראשון זה, רבנו רוצה שאנחנו נתבודד ביערות. קודם כל הוא הרגיל אתכם ליערות. עכשיו אתה תקבל בתוך המסיבה, אתה תקבל איזה ניצוץ של 10 מיני נגילה, מהמסיבה יש לך 100 מטר, אתה כבר בהתבודדות, אתה לא צריך ללכת רחוק. הוא כבר קירב אותך לכל הדרך של ההתבודדות. אז סיפרנו, לפני קצת יותר משנה, הגיע לשיעור במרכז, הגיע איזה יהודי, עכשיו ראיתי שהוא בא קצת מדרך רחוקה, איך שהוא נראה, עם כל הגילים והקוקו וכן הלאה. אז יום אחד ישבתי, דיברתי איתו, סיפר לי סיפור, ובא אני מזכיר את זה, אמרתי, זה אחד הסיפורים החזקים. ראש השנה תשע"ו, הוא היה במסיבת טבע בגרמניה 70,000 איש. ו-99% זה גויים שם. היו שם כמה יהודים משוגעים, הגיעו לשם, והוא בין המשוגעים האלה. הוא אומר לי גם, בדרך אגב, אני הייתי בעולם רוחני מאוד מאוד עליון. הוא הסביר לי שהם עולים לעולמות רוחניים עליונים. שאלתי אותו, מה, אתם עושים כוונות וייחודים לפני המסיבה? הוא אומר, לא, לנו יש שיטות יותר קלות. הוא אומר, יש עשב לעולם היצירה. כדור לעולם הבריאה, פטריה לעולם האצילות. בקלות אנחנו עולים את כל המדרגות האלה. אומר לי, אני הייתי באצילות דקליפה, אבל אני כבר יודע להגיד שזה בעולם האצילות הייתי. בסיפור אמיתי, ככה הוא סיפר לי, 3:00 לפנות בוקר, הוא רוקד עם 70,000 גויים, פתאום אומר, אני מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא, באמצע המסיבה. אומר, טוב, בהתחלה אמרתי, רגע, אפשר לחשוב על הקדוש ברוך הוא ולרקוד, מה, איפה כתוב שזה סותר אחד את השני? בפרט שזה ראש השנה, לא שהוא ידע, אבל זה... אומר, אחרי כמה זמן ראיתי שזה מפריע לי, לא מסתדר ביחד. אמרתי, טוב, אני לחשבת באוטו, אני אשוב קצת על הקדוש ברוך הוא, אני אחזור לרקוד. אחרי שעתיים הוא יושב, הוא אומר, אני חושב שעתיים על הקדוש ברוך הוא, אני רואה, זהו, אין לי מה לעשות יותר במסיבה, אני צריך ללכת. לפני שהוא הלך, זה לא מאמינים לי, אבל הוא בעצמו מספר את הסיפור הזה. לפני שהוא הלך, ניגשו אליו זוג חברים שלו, ישראלים, יהודים. ישבו איתו, דיברו איתו, הגיע לשם איזה בחורה גויה גרמניה, שהכירה את הזוג, הוא לא הכיר אותה, הכירה את הזוג, ישבה איתם, דיברה איתם כמה דקות, והם מתארגנים לנסוע. היא נותן, לפני שהם נוסעים, היא אומרת לו, אני רוצה לתת לך מתנה. הגויה אומרת לו, נותנת לו שקית עם ספר. הוא היה ככה טרוד בכל הארגון, שם את השקית עם הספר באוטו, נסע לבית שלו, היה לו הבית באמסטרדם. הגיע לאמסטרדם, פירק את האוטו,
כל זה ראש השנה תפשיניין וב. פירק את האוטו, אומר, תוך כדי שאני אפרק את האוטו, אומר, פתאום ראיתי את הספר. טוב, שמתי את זה בבית, אחרי יום או יומיים, אומר, אמרתי, טוב, בוא נסתכל מה יש שם. הוא מוציא, איזה ספר היא נתנה לו? סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. ראש השנה תפשיניין וב. נתנה לו סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. עכשיו, הוא לא ידע בכלל מה זה. הוא לא ידע מה הוא קיבל. מה זאת אומרת הוא לא ידע מה הוא קיבל? יוסף שם את הגביע במתחה של בנימין. אז הוא אמר להם, אתם גנבים, אבל מה הם לא ידעו? מה הוא שם להם? גביע זה אותיות אב יוד ג' הוא שם להם יוד ג' למידות של רחמים. הצדיק משחיל בתוכנו בלי שאנחנו נדע את היוד ג' למידות של רחמים. איך זה התגלה אצלו? אז התוכנית, ראש השנה, המסיבה בגרמניה, זה בעצם לא היה התכלית. כי הם הולכים לפי הספירות. מראש השנה זה רק המלכות, עולים עד יום כיפורים לכתר. הייתה מסיבה ביום כיפורים, הייתה צריכה להיות מסיבה יותר גדולה בספרד. זה היה כל סיפור אמיתי. אומר, לא יודע למה, נשארתי כבר באמסטרדם, הייתי בבית חבד בזה. הוא לא יודע למה, הוא נשאר בבית חבד, עשה מסיבת טבע בבית חבד ביום הכיפורים. בסוכות, נשאר גם בבית חבד, חזר לארץ, התחיל לחזור בתשובה. הוא לא יודע כלום. בכלל הוא לא יודע. טוב, התחיל להגיע לשיעורים, התחלתי קצת לדבר איתו, אמרתי לו, תראה, קיבלת ספר סיפורי מעשיות, אתה מתעניין קצת בתורה של רבי נחמן, תיסע לרבנו. הוא אמר, בטח אני אסע לרבנו. ואחרי פסח הוא נסע לרבנו. חזר אחרי שבוע, שבוע וחצי הוא חזר, הוא בא אליי, אומר לי, תשמע, אני רוצה להגיד לך, אתם לא יודעים מה זה הצדיק, אין לכם שוב השגה, איזה גדול הצדיק. אמרתי לו, אני עכשיו יושב כתלמיד לפני רבות, תסביר לי מה זה הצדיק. נסע, קיבל כבר השגות אלוקות. אז בסוף, בראש השנה תפש"ז, הוא נסע איתנו לאומן, אז סידרנו לו חדר עם עוד כמה חברים. אחרי יומיים שלושה, באים אליי האנשים שהיו איתו בחדר, אמרו לי, תגיד, מה עשית לנו? מה הבאת לנו לחדר? אני פחדתי, אמרתי, אולי, אני לא יודע, הוא משתולל, אני לא יודע, אני לא מכיר אותו מספיק טוב, אני לא יודע, אולי הוא קצת קריזיונר. אמרתי להם, מה קרה? הם אומרים לי, תשמע, היהודי הזה, כל בוקר, 3:30 לפנות בוקר, מאיר אותנו, אומר לנו, באומן אסור לישון אחרי 3:30 לפנות בוקר. צריך לרוץ לציון, להגיד תיקון הכללי, מקווה, תיקון הכללי, לעשות איזה חצי שעה התבודדות, לבוא לשחרית, אחרי כל זה. אי אפשר ככה, אנחנו באומן. הם אומרים לי, תגיד לו שייתן לנו לישון. באתי, אמרתי לו, תעזוב אותה, אתה רוצה תקום, תעזוב אותה. הוא מסתכל עליו, אומר, איך אפשר לישון באומן ב3:30? אמרתי לו, תראה, אני רוצה להסביר לך משהו. אתה רגיל לא לישות בלילות, היית רוקד במסיבות, אתה יודע, לילות לא ישנים, תעזוב אותם, הם אנשים נורמליים, הם לא משוגעים כמוך, תן להם לישון. מה זה? מה קרה לאותו יהודי באותו זה, והוא קיבל ניצוץ אחד של 10 מיני נגינה. זה רק, הנשמה רק מקבלת ניצוץ אחד של 10 מיני נגינה, רואים פלא, עוזבת מיד את הכל, רץ אחרי הקדוש ברוך הוא. זה כל מה שהיום, היום הדור שלנו לא מסבירים לבן אדם למה השם אמת, התורה אמת, זה לא מעניין אף אחד. כולה הדור שלנו זה לב, זה צריכים להרגיש בלב. וכל הדור שלנו זה, אם מרגישים בלב, רצים אחרי הקדוש ברוך הוא, לא מרגישים בלב, הולכים לעשות. אמר לי בחור צעיר, דיברתי לפני כמה זמן, אמר לי תשמע, אמרתי לו תראה אולי תתחזק וזה, אמר לי תראה, ככה אמר לי, אמר לי תראה, אתה דור מבוגר, אתה לא מבין את הדור שלנו. אמרתי, מה, אני מנסה לחזק אותו בנטילת ידיים של הבוקר בברכות השחר, מה הוא אומר לי? הוא אומר לי, אתם, אין לכם נשמות גבוהות כמו שלנו. אמרתי, אני מנסה לשכנע אותו בנטילת ידיים של בוקר בברכות השחר, הוא בא ואומר לי, אין לך נשמות גבוהות כאלה. אמרתי לו, טוב, צריך להקשיב קצת, מה הוא אומר? אמרתי לו, מה אתה מתכוון? הוא אומר לי, תראה, אתם יכולים לעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך יראה. אנחנו דור שעובדים את הקדוש ברוך הוא רק מתוך אהבה. ייתן לנו אהבה, נרוץ אחריו עד הסוף. לא ייתן לנו, אנחנו הולכים למקום אחר לחפש את זה. אין אצלנו פשרות. אמרתי, זה כאלה השגות יש לדור הצעיר, מי יכול להבין את זה בכלל? זה הנקודה, זה משכני אחריך ונרוץ היביני המלך חדריו. היום הנשמות רוצות להרגיש בלב את הקשר לקדוש ברוך הוא. לא מרגישים בלב את הקשר לקדוש ברוך הוא, והאדם מורדים, אני, כמה דיברתי עם כמה, צעירים, הם אומרים, זעירים ממשפחות יודעים את האמת, הם אומרים, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לי חיות, שמחה, אהבה אליו בלב, אני לא מתבייש, אני אלך למועדון ואני אגיד לקדוש ברוך הוא, עד שלא תיתן לי אני הולך למועדון, עושים איתו אולטימטום, הולכים איתו בתנאים, זה
וכל זה צריך לדעת, על זה אנחנו צריכים להתפלל, שימשכו ויתגלו בעולם עשרה מיני נגינה. עשרה מיני נגינה, זה מבטל את, את, את פרו, התנים הגדול היושב בתוך יוריו, זה הכתר דקליפה. הכתר דקליפה זה הבחינה שמתנגדת, מתנגדת לקדושה, מתנגדת לקדושה שבתוכנו. פתאום האדם קם, אומר לא רוצה שום דבר, הגיע, הוא שמע שהגיע עוגת קצפת מאוסטריה, יש איזו קונדטוריה באוסטריה, שהם עושים את העוגות קצפת הכי טובות בעולם. יש כאלה, אני לא אכלתי את זה, אבל אמרו, שעל העוגות האלה נאמר, אין לא ראתה זולתך אלוקים סלע. זה כזה טעם, זה אי אפשר לתאר. אדם אומר, אם אתה לא נותן לי להרגיש שבקדושה, עשרה מיני נגינה בקדושה, אם אני לא מרגיש אהבה, בעירה, אני הולך לאכול עוגות קצפת מהקונדטוריה של אוסטריה. לא, אני לא רואה כלום. אדם הוא מוכן ללכת לכל התאוות של העולם הזה. אבל באמת, מי יכול לפעול את זה, זה רק הצדיק יכול לפעול את הדבר הזה. זה רק הצדיק שסיפר לנו את הסיפור, שיש כזה דבר, עשרה מיני נגינה, גילה לנו את הדבר הזה, צריך לדעת, הפעולה היום זה לא, ודאי שיכולים ללמוד, ומתיישבים, יש יישוב ודאי, לומדים ומתחזקים, אבל כל ההתעוררות זה לא מתחיל מחוכמה ומדעת, אלא כל ההתעוררות מתחילה מסוד העשרה מיני נגינה. כי לפני הגאולה חייב להתגלות, צריך לבטל את הכתר דקליפה. הכתר דקליפה זה שעדיין יש רצונות מנוגדים. ברגע שההתקרבות שלנו לצדיק היא פועלת בעולם. היא פועלת בעולם שהתגלו עשרה מיני נגינה. לכן אנחנו רואים ברוך השם כמה שיש הסתרה וכמה שהם מדברים נגד התורה וכל מיני שטויות ודמיונות יש בעולם. באמת מתקיים יושב בשמיים משחק למו. הצחוק הכי גדול זה שכל מה שמדברים היום, לא היום, כבר עשרות שנים בתקשורת, פוליטיקאים, כלכלנים, אנשי ביטחון, כל הזמן מדברים. כמה דיבורים יש. מישהו שאל אותי לפני כמה זמן, תגיד, מותר להקשיב לחדשות? אמרתי לו, תראה, לפי רבי נחמן מברסלב, כן. אמרתי לו שרבי נחמן מברסלב אומר שמותר להקשיב לחדשות. אמר לי, איפה זה כתוב? מה היה חדשות בתקופתו? אמרתי לו, כן, בספר שיחות הר"ן כתוב שמותר להקשיב לחדשות. אמר לי, טוב, תראה לי את זה. אמר, הראיתי לו שכתוב בשיחות הר"ן שרבנו אומר כך, טוב שיהיה לאדם כמה דקות כל יום מילתא דשטותא ומילתא דבדיחותא. אתה מקשיב לחדשות, תכוון שאתה מקיים את ההצעה של מילתא דשטותא ומילתא דבדיחותא. למה? למה אנחנו אומרים את זה? תזימו לב, זה באמת, זה הכי אם אדם מתבונן ביישוב הדעת, תדעו לכם שזה המילתא דשטותא הכי גדולה שיש בעולם. מדוע? בדקנו את זה, עשינו בדיקה. תראו לכם, כל מה שהם אומרים, מה עתיד להיות, דבר אחד אתם יכולים להיות בטוח, אחרי בדיקה. ודאי, דבר אחד בטוח, זה לא יהיה. אם אומרים לכם תחזית, איזושהי תחזית, איזושהי ערכה, מה הולך להיות, תדעו לכם, מכל האפשרויות, דבר אחד ודאי, זה לא יהיה. למה? כי הוא אמר שזה ככה יכול להיות, זה כבר ודאי לא יהיה. לכן, יושב בשמיים, ישחק למו. הקדוש ברוך הוא עושה צחוק, למה? מדוע? הם מנסים לעשות תהליכים ובונים, הם מסכנים, כל הזמן מדברים ורצים בכל העולם וזה. מה הקדוש ברוך הוא באמת עושה? מה באמת התהליך האמיתי שקורה בעם ישראל? מה באמת התהליך האמיתי? חזרה בתשובה. אפילו אנחנו לא יודעים, לא שמים לב לזה, אז ראיתי מחקר סטטיסטי, ב-30 שנה האחרונות יש קרוב ל-2 מיליון בעלי תשובה במדינת ישראל. שימו לב, זה המהפכה האמיתית, ואף אחד לא שם לב לזה אפילו. כמעט לא מדברים על זה. מדי פעם יש איזה תוכנית, איזה שיחה לחקור את התופעה הזאת, התופעה הזאת, אבל בכלל זה נבלע, זה בכלל לא שמים לב לזה. מעתיים הקדוש ברוך הוא עושה, מקיים, משיח בא בהסך הדעת. הוא מחזיר את עם ישראל בתשובה. איך הוא מחזיר בתשובה? לא בא על ידי הטפה. לא על ידי שיחות. אדם כבר מתעורר, אז הוא בא לשמוע שיחות. אבל מאיפה ההתעוררות? מתגלים העשרה מיני נגינה. עשרה מיני נגינה, עד הרגע שמתגלים בעולם העשרה מיני נגינה, כבר לאדם לא אכפת שום דבר. יגידו לו, אתה משוגע, ילחמו איתו. זה כבר לא, זה הנשמה שלו קיבלה כזה מסר, הוא יודע, פה זה האמת, זה לא יעזור שום דבר. אי אפשר כבר לסתור את העשרה מיני נגינה. שזה מתחיל להתגלות בלב האדם, אי אפשר כבר לסתור את זה. זה הסוד שמשה רבנו בהר סיני,
בהר סיני, סליחה, לא בהר סיני. לפני שהוא נכנס לארץ, משה רבנו רצה מאוד להיכנס לארץ, והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, השם אלוקים, אתה חילות הלאות, מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? רב לך, אל תוסף לדבר עליי בדבר הזה. מה משה רבנו ביקש לפעול? משה רבנו רצה להיכנס לארץ ישראל, ללכת דלת אמות. למה הוא רצה ללכת דלת אמות בארץ ישראל? אומר רבנו אריה הקדוש, אם משה רבנו היה הולך דלת אמות בארץ ישראל, מה היה פועל? משה רבנו היה מגלה את כל העשרה מיני נגינה. והיה מביא כזה תיקון לעולם, עוד לא הגיע הזמן לזה. זה הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך, אל תוסף לדבר אליי עוד בדבר הזה, עוד לא הגיע הזמן הזה. לכן, והתחנן זה גימטריה בדיוק שירה, שזה מרמז על העניין של עשרה מיני נגינה, שמשה רבנו רצה לגלות. הקדוש ברוך הוא אמר לו, עוד לא הגיע הזמן הזה. אז אמר לו, אבל עלה אל הר העברים, אל הר נבו, וראה משם את הארץ. אז מה זה הר העברים, הר נבו? מה זה שם הר העברים, הר נבו? ראש הפסגה. הפסגה בדיוק יוצא גימטריה, נחמן. אמר לו, אתה עלה לראש של נחמן, שם אתה תשיג, תתחיל להשיג את העשרה מיני נגינה. זה הר נבו, נון בו, זה נון שערי קדושה, נמצאים בתוכו, ומשה רבנו התחיל לפעול את זה, התחיל רק לפעול את זה, ברוחניות, אבל אסור עוד לא, לא בגלל שהיה חסרון במשה, משה ודאי ראוי לזה, העולם עוד לא היה מוכן לגלות את כל העשרה מיני נגינה, אז משה רבנו רצה לפעול כזה תיקון, הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך, אל תוסף עליי, עוד לא הגיע הזמן, אתה עוד לא יכול ללכת דלת אמות. מתי זה ירד לעולם והתגלה? בשעה שרבנו הלך בחיפה, דלת אמות, אז בדלת אמות האלה הוא גילה את כל העשרה מיני נגינה. אבל עכשיו הוא אמר, אני משאיר את הבחירה בעולם, ברגע שאתם בוחרים לבוא אליי, להתקרב אליי, אז אני יכול לגלות את העשרה מיני נגינה. צריך לדעת, בעזרת השם, כל נסיעה שלנו לרבנו, כל התחזקות בתפילה, בהתבודדות, זה הגילוי של העשרה מיני נגינה. עכשיו כל מה שהולך עכשיו בעולם זה רק לגלות את העשרה מיני נגינה, וזה לגלות בנשמות את הקדוש ברוך הוא. היום תשימו לב, לא צריך ראיות, לא צריך הוכחות. אחר כך, אחרי שאדם יקבל את ההתנוצצות, אז מתחיל ללמוד תורה. יורדים אל הספירה של החוכמה, יורדים אל העשר מיני חוכמות. אבל קודם כל זה לגלות לכל הנשמות את העשרה מיני נגינה. לכן כל העניין של כל העניין עכשיו של הנסיעה לרבנו, וגם אתמול מי שהיה בכנס, אז עכשיו הרב יוצא לכנסים, הרב ברלנד שליטה רק יוצא לכנסים, אז כל העניין של הכנסים, זה ככה הרב זרק הזה דיבור, לא, הוא לא אומר, פתאום הוא רוצה לנסוע, וזה מסירות נפש עצומה, זה הכל לגלות, בכל מקום להמשיך אור של עשרה מיני נגינה, לכן הרבה ניגונים יש, הרבה יותר שרים, מאשר הוא עומד דברי תורה, מדוע? כי הניגונים, הם, אנחנו לא יודעים מה, זה הכל בהעלמה, אבל זה הופך את כל הנשמות. הדבר הזה, זה הופך את כל הנשמות, הנקודה הזאת. צריך לדעת, עשרה מיני נגינה מתגלים על ידי ההתקשרות עם הצדיק ואהבת ישראל. האהבה בינינו, אהבת לרחה כמוך, שמתחברים באהבה אחד עם השני, זה מוריד את העשרה מיני נגינה לעולם. צריך, היום, זה, מן הסתם אתם רואים את זה. אבל אין שום סיבה הגיונית לאף אחד שיחזור בתשובה. אף חוזר בתשובה, שזה קרוב לשתי מיליון, לא יכול להגיד איזה סיבה הגיונית למה הוא חזר בתשובה. אין כזה דבר. זה הכל מסוד פלא עליון. פתאום אדם קיבל ניצוץ, הוא חוזר בתשובה. בבחינה הזאת. אז זה ההתחזקות שלנו, ההתחזקות שלנו עם הצדיק, הניגונים, השמחה, האהבה, הכל ממשיך את עשרה מיני נגינה, לדעת השם אנחנו מקווים שבמחר בבוקר כבר יהיה מניין עם המשיח בבית המקדש.